שלום, שמי הוא דוקטור יחניאן, אני כבר 22 שנה במקצוע, רופא שיניים באור עקיבא, באותו מקום, 22 שנה, מתעסק עם שתלים כבר 15 שנה. בעצם מה זה שתל? שתל בא ונועד לנו להחליף לנו את השן, שאחר כך נוכל לשים כתר ולהשלים שן שחסרה. לדוגמה, המצב הזה פה, אם אתם רואים, חסרה פה שן, החדרנו פה את השתל, שזה פעולה מאוד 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 קלה ומהירה. מחדירים את השתל, סוגרים, מחכים 4 חודשים, אחרי 4 חודשים מרכיבים על זה את המבנה, שזהו גם כן איזה חלק שמתברג על השתל, וזה החלק שיוצא החוצה. השתל הוא בתוך העצם, לא רואים אותו, את המבנה, הוא יוצא החוצה, רואים אותו. לוקחים מידה ועל זה עושים כתר. היה חסרה לנו שן, עכשיו היא שן בפני עצמה, היא עומדת במקום והיא נתמכת על השתל. פרטים יותר לעומק, צילומים, ייעוץ, הכל בחינם, אין כסף, אני לא גובה על זה תשלום.